אוקיי, אז זוכרות שדיברנו על AI מיינדסט? בואו רגע נדבר על זה עוד פעם וניתן עוד איזשהו כלי בונוס. תראו, לאורך השנתיים וחצי האחרונות, בהרצאות, סדנאות, קורסים, באוניברסיטה או אצל ארגונים, עולות הרבה פעמים שאלות של, תגיד, רגע, לתמונות, למחקר, לתמלול, לעיצוב, ללמידה, איזה כלי או איזה מודל בתוך כלי או איזה פיצ'ר יש שאני יכול לעשות כדי לעשות איתו משהו. אז כתבתי כאן כמה וכמה אופציות, אמרתי רגע נקל, יש כאן מחקר אקדמי, מחקר מקיף, מחקר אינטרנטי, להוציא טקסט בחינם, איך לתמלל PDF, איזה מודל הכי טוב. בקיצור, אין כאן את הכל, אבל ניסיתי ככה לעשות מה שאפשר כדי רגע באמת לרכז את כל הארגז כלים הזה, וזה שונה מהטבלה הקודמת. הטבלה הקודמת, האקסל, הגוגל שיטס, עם כל המודלים והכלים הכי טובים עם הלינקים, זה הסבר מה כל כלי עושה. פה זה קצת שונה, זה איזה משימה אני רוצה לעשות, ואיזה כלי או מודל בתוך הכלי הוא הכי טוב לזה, ביחד עם הערות שממש מסבירות את מה שנאמר. אז מוזמנות, וזה מה שאני מציע, רגע לצלם מסך, להדפיס את זה ולשים את זה על השולחן בעבודה, או מתחת למסך, שתמיד יהיה נגיש. ואז, רגע, אני צריך תמלול של PDF, מה הכי טוב לזה? קלוד, מעולה. רגע, אני צריך מצגות, איזה כלי הכי טוב לזה? גמה, מעולה. אני רוצה לסכם פגישה שאני עולה לזום, איזה כלי? TimeOS, בסדר? אז זה שונה מהטבלה הקודמת, מזמין אתכם לצלם, להדפיס, לשים את זה, וזוכרות שדיברנו על AI מיינדסט, אז זה בדיוק זה, להיות AI מיינדסט, תמיד איך אני משתכללת. זהו, מעולה. אז זה ככה עוד איזשהו ארגז כלים במתנה, באהבה. מוזמנות כרגיל לעשות וליישם. איזה כיף. ניפגש בסרטון הבא, וממש נתחיל כבר לסכם את הקורס המדהים שעברנו ביחד. אז יאללה, ניפגש.